אל משה פייגלין מצטרפים עומר בר-לב, רשימת העבודה לכנסת יעקב פרי, רשימתו של יאיר לפיד. בוקר טוב. בוקר טוב. אתמול יעקב פרי אתה יושב באולפן של ניסים משל, שמראיינת נפתלי בנט, ופתאום בנט אומר, אם בהתנדבות ואם בי, כי הוא נסגר בפינה, העדיף ללכת לכלא מאשר לפנות יהודים מביתו. זה על פי פרשנויות של גורמים שונים במערכת הפוליטית, קריאה לסירוב פקודה או הסכמה לסירוב פקודה. מר פייגלין, מעניין תהיה דעתך בנושא הזה. דעתי בנושא הזה, קודם כל חשוב לי להבהיר שדעתי בנושא הזה היא דעתי. אני לא מייצג כאן את הליכוד ביתנו, אלא את משה פייגלין. אני לצערי הרב מניח שבנושא הזה אני לא מייצג את הליכוד וישראל ביתנו. לו אתה היית נקרא לפנות יהודים מביתו. אבל אומר את דעתי ללא כחל וסרק. אני מאוד מצטער שנפתלי בנט הבוקר כבר חזר בו מן האמירה הזאת. משום שהאמירה הזאת, עומר ידידי, היא לא רק דמוקרטית, היא מוסרית, היא ליברלית. היא לא דמוקרטית והיא לא מוסרית. היא אמיתית והיא חשובה, ואני אסביר מדוע. פה מרפאי בני, זה כמו שבן אדם יגיד, אני יוצא מערכת הביטחון. גם אני, אגב, ביוצא מערכת הביטחון, זה לא העניין. איזה פקודות אתה מוכן למלא, אילו אתה חייל, ואילו פקודות אתה לא מוכן למלא? אני אומר לך, קודם כל אומר לך באופן גורף, שדווקא אנחנו כמדינה יהודית צריכים מאוד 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 להיזהר כשאנחנו אומרים שחייל צריך למלא כל פקודה. זה דבר ראשון. ושמחתי לשמוע את יעקב פרי שגם הוא מכניס אל הנוסחה שהוא אמר קודם לכן. אין אמירה. עד לכדי ראש המפלגה שלך, שאתה בטח מכיר אותו, בנימין נתניהו, מאמין בפתרון שתי המדינות. רגע, על פי, רק שנייה. תרשה לי רגע אחד להמשיך. אני רוצה לחדד את השאלה. על פי פתרון שתי המדינות, גם נתניהו יודע שיצטרכו לפנות חלק מן ההתנחלויות. וכאשר יפנו חלק מההתנחלויות, הרי זה לא הדברים ולא הקבעים ולא אנשי מדע יפנו את היהודים העיקריים שם, זה חיילי הצבא כמו שהיה בפינוי רצועת עזה. ואז אתה פורש מהמפלגה, מהממשלה. אני חושב שכל אדם באשר הוא אדם חייב להישמע קודם כל לצו מצפונו. כמובן, יש דרגות, לא על כל דבר הולכים ושוברים את הקירות. תלוי מה מצפונו, אני מצטער. תלוי מה מצפונו. אני ישבתי כאן בשקט והקשבתי קשב רב לשני הגנרלים הנכבדים, אני מבקש לאפשר לי לדבר. אדם צריך להישמע קודם כל לצו מצפונו, ובמידה, ונראה לו שקלו כל הקיצים, הוא צריך להיעתר לצו מצפונו ולשלם את המחיר על כך. גם סרבני מצפון שמאלנים? אני אתן לך דוגמה, חד משמעית, כן. אתה תומך? חד משמעית, תמיד תמכתי בהם. עכשיו, תמיד תמכתי בהם. אני אתן לך דוגמה, בעיניי החוק הביומטרי שהולך להיות מועבר עוד מעט, הוא חוק בלתי דמוקרטי, בלתי מוסרי, פוגע בחירות. מה קשור? אתה מדבר על חייל שנשבע אמונים לצבא הגנה ישראל, למלא את פקודות הצבא, והוא אמור למלא את כל פקודות הצבא. אני מדבר על סרבנות. אני אומר לך שאני למשל, בשום אופן, לא הולך להשתתף בניסוי הביומטרי שהולך להתחלל אותן עוד מעט, בהתאם לחוק, משום שיש כאן פגיעה בחירות האדם. משה, אתם לא מסוגלים לתת לי לדבר. אני אומר דברים, שימו לב מה שקורה כאן. אני אומר דברים שלא מקובלים עליכם. אתם אנשי הדמוקרטיה כביכול, לא מסוגלים להקשיב. אז הואילו בטובכם, תקשיבו. אבל אי אפשר להשוות בין סירוב פקודה לבין החוק הביומטרי. בוודאי שאפשר, משום שזה חוק וזה חוק. זה עומד בדיוק באותו מישור. לדעתי זה עומד בדיוק באותו מישור. עכשיו לגבי הנושא ששאלת, לגבי חיילים וכו'. אני מניח שאם חיילי צה"ל היו מקבלים פקודה לגרש ערבים מביתם, היית שומע כאן דעות שונות לחלוטין. משום שהנושא המוסרי כביכול של סירוב פקודה מופעל אך ורק כנגד יהודים. אבל כל הזמן חיילי צה"ל מוציאים ערבים מביתם ומחזירים ערבים מביתם. על קריאות או רעיונות לגרש ערבים מביתם, אנשים היו נפסלים מלהיבחר לכנסת. הנושא עוד לא היה מגיע בכלל לידי דיון. אז רבותיי, תנו קורה מבין עיניכם. ואם יורשה לי רק לסכם, רבותיי, הרעיונות הללו שחיילים חייבים לגרש בני אדם מביתם, עזבו כבר יהודים אזרחי המדינה, מביתם שרכשו כחוק, לא לגרש, לא ערבים ולא יהודים, בגוש קטיף ובמקומות אחרים, דרדרו את רמת החירות במדינה שלנו בצורה... חברי הכנסת, עומר בר-לב, בבקשה. חיילים חייבים למלא... טרם חברי הכנסת המיועדים. קדטים. חיילים חייבים לבצע פקודות
ובהגדרות הפקודות יש פקודה שנקראת, או במידה והיא בלתי חוקית בעליל, זה סיפור אחר. אבל זה לא תלוי לשיקול מצפונו של כל חייל, כמו שלא תלוי לשיקול מצפונו של מישהו שהוא חושב שלרמות את מס הכנסה זה לא כל כך נורא, ואם יתפסו אותו אז הוא יישב בכלא, אז מה זה בסדר? בואו נחזור רגע. הוא משלם את חובו לחברה, זה הופך את זה לבסדר? זה לא בסדר, זה לא בסדר, והטענה שבן אדם קודם כל צריך למלא אחר צו מצפונו, זה מאוד תלוי בבן אדם ובצו מצפונו. בואו ניתן ליעקב פרי רק להעיר את ההערה שלו, נדבר עוד קצת פוליטיקה. אני מזדהה עם ידידי פייגלין רק בדבר אחד, שכל חוק צריך לקיים. גם את החוק הביומטרי, וגם את אותו חוק שמבחינתי, או צו או פקודה צבאית שניתנת לחיילים. לכן יש מפקדים ולכן יש חיילים. למפקדים ניתנת הסמכות, והחיילים צריכים לבצע אותה. אולי בעצם רומז בנט, שנייה אחת לנתניהו, תשמע, אין לך את כולם לתסריט של פינוי התנחלויות בהסכם שלום. אני לא חושב שהוא מפתיע. זה כבר לא הימין הסערורי, זה נפתלי בנט, ראש המפלגה של 12 מנדטים. אני לא חושב שהאיש הוא רק נפתלי בנט, כבר שההצהרה שלו היא הצהרה חמורה. אבל אני חושב שיש כאן דבר הרבה יותר עמוק וצריך לומר אותו. אם לא יהיה מסע ומתן מדיני עם הפלסטינאים, ואם לא נגיע בסופו של דבר להסדר, אנחנו הולכים למדינה דו-לאומית ואולי לצופה של הציונות. בכל הסדר אנחנו נצטרך לוותר על חלק מהיישובים על מנת לרכז אותם בגושי התיישבות, יש גישות אחרות, לא ניכנס פה להסדר. עם שבעה מנדטים אתה הולך להעביר את העניין הזה? ולכן אנחנו נקבל את כמה מנדטים שנקבל ונקבל את דין הבוחר, ואני מאוד מקווה שדווקא העובדה שנפתלי בנט חזר בו, היא, איך אומרים, נכונה מבחינתו, מכיוון שהוא אמר אמירה שלא תיאמר. טוב, המקום 23 ברשימת הליכוד ביתנו אמר את הדברים בצורה חדה וברורה מאוד. אני מאוד מקווה שנצליח להוביל את המדינה הזאת לרמת חירות ודמוקרטיה גבוהה הרבה יותר, מה שיעצים את כוחו של צהל, ומה שיגרום בסופו של דבר לכך שהחלטות מן הסוג שהביאו את טילי הפאג'ר לתל אביב, לא תתקבלנה יותר. אוקיי. וזאת בעצם המדיניות שממשיך ומייצג כאן מר פרי. משה פייגלין, עומר בר-לב, יעקב פרי, תודה רבה לשלושתכם.